תפסיקו להתווכח כמו ילדים בכיתה. אתם מתווכחים על הדם של המשפחות שלנו. ואם כולכם תיקחו אוויר ותחשבו רגע, רגע, הוויכוח הזה הוא לא להקשיב והוא לא לכבד את המשפחות שלנו. יש לי הרבה מה להגיד לה. גיל, אתה אהוב ליבי. אבל צריך לשנות. אולי אם לא נדבר על המתים, תדברו על החיים. גיל, אתה אהוב ליבי. תפסיק לדבר על להרוג ערבים, תדברו על להציל יהודים. כדי להחזיר. זה הערכים שלכם. כדי להחזיר. מדינת ישראל הוקמה בשביל שלא יהיה פה. בשביל. מדינת ישראל, אדוני השר, הוקמה בשביל שלא יבואו ליהודים בלילה או בבוקר ויקחו אותם ממיטתם. נכון. בקשת, עזרת, לחצת, להרוג את הערבים, להרוג את הערבים, זה נורא. רגע, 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 אדוני, אדוני, רגע, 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 לא, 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 אין לך, לא. אלמוג, מה זה להרוג ערבים? מה זה להרוג ערבים? אני לא מבין מה אתם עוסקים במוות במקום בחיים. שנייה, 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 אין לכם, שנייה, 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 דבר ראשון, אין לכם מנדט על הכאב. גם אנחנו קברנו.